זאב רוטשטיין, אדם. שלום, בוקר טוב, פרופסור. בוקר טוב, ובוקר טוב לכל צופינו ואלה שמאזינינו. מה שלומכם במחלקת קורונה של הדסה? בוא נגיד ככה, אנחנו כבר ברוטינת קורונה, מטפלים בחולים, כבר שכחנו שהטיפול בחולים של הקורונה הוא רק של העת האחרונה, וכבר התרגלנו לכך שהרופאים, האחיות, כולם נותנים כתף גם בקורונה וגם במחלקות הרגילות, ומשתדלים לתת לעם ישראל את הטיפולים הכי מתקדמים והכי טובים שאפשר. אתם מרגישים את העלייה במספר החולים הקשים? עדיין לא, אתה זוכר שמספר החולים הקשים מפגר אחרי העלייה בתחלואה, אבל זה מגיע בדרך כלל אחרי שבועיים, שלושה, אחרי חודש, אז אנחנו היינו אמורים להתכונן לגנרל חורף לתחלואה הכפולה, אבל בינתיים, לדאבוני הרב, אנחנו עוד לא שם. כמה מונשמים יושבים או שוכבים יותר דיוק אצלכם במחלקות? אנחנו, יש לנו מרכזים את המונשמים מהקורונה באתר אחד היום, ויש לנו בסביבות 10 חולים מונשמים כרגע בנקודה הזאת. זה לא הרבה. זה לא משהו שהוא מפיל אתכם מהרגליים. לא, זה לא הרבה. צריכים, זה לא, בוא נגיד, אנחנו בהדסה אף פעם לא נפלנו מהרגליים ואף פעם לא הכרזנו שאנחנו קורסים. הבעיה שלנו לא הייתה רפואית, הבעיה שלנו הייתה לוגיסטית. תזכרו שהקורונה מעבר לפגיעה הרפואית פגעה בנו כלכלית מאוד קשה, סגירת הגבולות, ביטול תיירות מרפא, החלטות של הרשות הפלסטינאית, האיסור שחל עלינו לעשות עבודה אלקטיבית, כל אלה גרמו לגרעון אדיר בהכנסות שלנו, ואנחנו עומדים מול באר ריקה ואין לנו מים לשאוב ממנה. אנחנו התרענו כל הזמן לפני האוצר ולפני משרד הבריאות שבעצם ההחלטות שלהם ייבשו את הדסה וגרמו לה להיכשל כלכלית, כי היא איננה בית חולים ממשלתי שהממשלה מזרימה לשם כל חודש כסף. והדברים שלנו עד היום לא נענו במלואן, ואם אנחנו היום מתלבטים זה איך אנחנו נשלם לספקים ישר בתחילת דצמבר, כי עד דצמבר פחות או יותר אנחנו סגורים בתוכנית משותפת עם משרד האוצר. מדצמבר אני לא יודע עוד מה יהיה, אני טוב, מאמין אני... שיהיה בסדר, אבל רק על אמונה אי אפשר לחיות. נכון, בוא נעבור רגע לאמונה בכל זאת. אמונה אחרת, אמונה בספוטניק 5, אותו חיסון רוסי שגם אתה אישית, פרופסור רוטשטיין, מאמין בו. ושאלתי אותך לפני כמה ימים בשיחה פרטית אישית בינינו בארבע עיניים, אמרתי, תגיד, אתה היית הולך להתחסן מחר בבוקר, אמרת לי כן במפורש, והיית ממליץ גם לאחרים. עד עכשיו אתה מאמין בזה? כן, אז דעתי לא השתנתה. החיסון הרוסי הוא מבטא את המסורת של הכנת חיסונים על וירוסים אינוסנטיים, זה בנוי על אדנו וירוס, זה מהחיסונים בעצם הבטוחים שהכרנו במהלך השנים, בניגוד לחיסונים חדשים שהם ייצור מחדש של מסנג'ר RNA, כמו שיש חברות שעוסקות בזה. הבעיה היא כמובן לא האמונה שלי בווירוס, בחיסון, סליחה, כן או לא, אלא האם נוכל במדינת ישראל להשתמש בחיסון הזה, כן או לא, וזה, יש לזה שני תנאים. התנאי הראשון והבסיסי שמדינת ישראל תכיר בחיסון מבחינת הרישום שלו במשרד הבריאות. אנחנו מול משרד הבריאות ומנסים באמת להעביר את הרישום, שיהיה רישום מסודר שאפשר יהיה לייבא את הספוטניק ארצה. אתה אומר שכרגע יש התנגדות? יש איזושהי חומה, איזשהו משהו שמונע את הרישום הזה? תראה, התקנות של מדינת ישראל לגבי רישום תרופות מבוססות בעיקר על רישוי אמריקאי ואירופאי, וכל דבר אחר הוא חריג, ולכן זה יוצר קושי, לרבות דרך אגב החיסון הישראלי. גם החיסון הישראלי מהווה אותו קושי כמו הרישום של החיסון הרוסי בארץ, כיוון שהחיסון הישראלי לא אמור להיות מוכר ב-FDA כל כך בקרוב או ב-CE מרק באירופה. לכן הבעיות הן אותן בעיות, והשאלה לנוכח המצב של הפנדמיה, האם משרד הבריאות ייקח על עצמו להיות גורם מרשיין ולרשיין את החיסונים האלה, או שאנחנו נמשיך לעבור חורף קשה שהחיסון עומד מנגד והוא לא יגיע ארצה. זאת בעיה אחת. הבעיה השנייה שהיא לא פחות חמורה
זה שבעצם כל החברות סובלות מחוסר בפסי ייצור המוניים לחיסונים, וזה שהחברות מודיעות הגענו לחיסון, זה לא אומר שיש כמויות של חיסון מספיקות לתת לכל אלה שהחברות התחייבו להם, לרבות ישראל. זאת אומרת, יש לנו בעיה כפולה שאנחנו צריכים להבין את זה, וזה מעבר לחוסר הידיעה שיש לנו לגבי האורך התקופה שדרוש על מנת שהבן אדם יתחסן, ולכמה זמן בכל חיסון וחיסון יישארו רמת הנוגדנים, תישאר רמת הנוגדנים גבוהה, ממה שאתה יודע, להעניק באמת את החיסוניות. ממה שאדוני יודע, פוטין ואנשיו מוכנים לתת לישראל מאות, אולי מיליוני מנות של חיסונים, כדי שנוכל להשתמש בחיסון הרוסי, אם נרצה בכך? ממה שאני יודע, ואני לא יודע הרבה, אנחנו שמנו אופציה למיליון וחצי, הדסה שמה אופציה למיליון וחצי חיסונים בלבד, ואני יודע מהתקשורת שראש הממשלה שלנו דיבר אישית עם נשיא רוסיה פוטין, וכנראה, אני אומר כנראה כי לא שודר באופן ישיר מה תוכן השיחה ביניהם, אבל כדי להבטיח שישראל תהיה בין המדינות שיזכו באמת לקבל קודם כל מהרוסים מספיק מנות חיסון. אני לא יודע כמויות, אני לא יודע מה נסגר שם, הכל בינתיים ברמת של שמועות. עדיין שום דבר לא בטוח. ממה שאני כן יודע, שהרוסים בצורה די מהירה רצים לחפש אתרי ייצור לחיסון שלהם. הם גם הציעו למדינת ישראל לקחת חלק בייצור ההמוני של החיסון, כמו גם שהציעו את הנושא לדרום קוריאה, אבל שם הם כבר התחילו, כן. אצלנו בישראל עוד לא התחלנו אפילו. כן, נדמה לי שגם עם הונגריה יש מסע ומתן בין אורבן לבין פוטין בעניין להיות. הזה, לפי מה שקראתי בתקשורת הזרה. פרופסור רושם, מילה אחת לגבי ההתנהלות של הממשלה והסגרים הדיפרנציאליים. אנחנו רואים כל הזמן היגררות מסוימת של הממשלה, אומר את זה גם פרופסור וקסמן ממכון ויצמן. אתה מסכים עם זה? אנחנו נגררים כל הזמן ובסוף נגיע לסגר שלישי? תראה, בוא, אנחנו כרגע ערים לכך שיש עלייה מסוימת במקדם ההדבקה, ויש לזה יותר מסיבה אחת. השאלה שאני שואל, האם כשאנחנו מסתכלים כבר, יש לנו שנה שלמה של ניסיון עם הווירוס, קיץ, חורף, לימודים פתוחים, לימודים סגורים, סגר, לא סגר, בעצם אנחנו עדיין לא הגענו ליכולות של מדינות אחרות שכן הגיעו ליכולות לדכא את המחלה באופן יותר נחרץ מה שאנחנו עשינו פה בארץ. אני לא רוצה להיכנס לכל האשמות ההדדיות, ממשלה או ציבור, אבל אני אומר שישנה דרך קרוב לוודאי שעדיין לא הגענו אליה, שבה אפשר יהיה לעשות יותר מעבר לחיסון עצמו על מנת לעצור את ההדבקה הזאת. והמדובר כמובן באותם מילים שחוקות שלי, של מפיצי על שצריך לגלות אותם, שהם חלק מהאוכלוסייה האסימפטומטית, שלשמחתי הרבה עכשיו יש הרבה פרסומות לגבי אנשים בריאים, תלכו להיבדק. הפרויקט של אילת שכבר הצעתי אותו לפני 7 חודשים וסוף סוף מייצר אי ירוק, אני כל כך שמח עליו, אפשר להרחיב אותו לעוד אזורים בארץ וליצור אזורים ירוקים. ובצורה כזאת שמלחמה מתמדת בווירוס, אני חושב שאפשר לנצח אותו, והכל עניין של איך מחליטים ומה עושים. כן, פרופסור רושטיין, נספק בדברים האלה, תודה רבה שדיברת איתנו, מנכ"ל הדסה. אגב, לפני שנפרדים, הנה כמעט שכחתי, הייתי פרסומים על זה שרוצים להחליף אצלכם את יושב ראש דירקטוריון, דליה איציק אולי, יושבת ראש הכנסת לשעבר תגיע, אתה שמח על ההודעות האלה? יש יועץ משפטי לממשלה שטבע מטבע לשון שאני אוהב להשתמש בו. אינני דן בעניינים תיאורטיים. שיהיו דברים מעשיים, אני אשתמש בו. מעניין. אתה לא מוכר כמישהו שיודע לבלוע את לשונו, אלא אם כן מדובר בסיפור גדול. לא בלעתי את לשוני אף פעם, אבל שהדברים הם תיאורטיים, לא חבל להישרף סתם, בואו נחכה, יהיו דברים מעשיים, אני מבטיח לך שהלשון הארוכה שלי והפה הגדול שלי לא ייסגרו. אני מקווה שזה יקרה פה אצלנו באולפן וויינט. תודה רבה, פרופסור רוטשטיין. ביי ביי, יום טוב.